רוח סתיו, כתבה ריקי זקן. רוח סתיו בארץ, ואני חולם עם הרוח על נשירת התפוח. אני חולם על חצבים, איך בסתיו כולם צצים, איך מתוך חלום אני מחייך לעצמי. צצים, צצים החצבים, את הסתיו הם אוהבים. רוח סתיו בארץ, ואני מתרגש, חצבים פוגש. נושר בכל הארץ, נושר לו הזית, נושרים גם עליו. יש נשירה בכל הארץ, המבשרת בואו של סתיו. בין חצבים ישנים שבלולים, בעלי כותרת מתחבאים חברים חדשים. צצים, צצים החצבים, את הסתיו הם אוהבים. רוח סתיו בארץ, ואני מתרגש, חצבים פוגש.